זיהינו רכב חשוד מתקרב למחסום. בהסתכלות יותר מעמיקה שלי על הנהג, זיהיתי שהנהג מחשיד מאוד. הוריתי לרכב לעצור, הרכב נעצר לידי, הנהג העלה את הרמת חשד שלי. הוריתי לו לרדת מהרכב לאחר שהוא לא נהנה לקריאות שלי. נכנסתי מעט עם הגוף על מנת לדומם את המנוע של הרכב ולשלוף אותו מהרכב. הנהג ברגע שנכנסתי מעט לרכב החל בנסיעה כאשר הוא גורר אותי מעט. נכנסתי אני בעצמי לתוך הרכב, תוך כדי שאני שולף עליו את הנשק האישי שלי. דרכתי וכיוונתי אליו את הנשק, תוך כדי אני מזהה שברכב תכולת הרכב מחשידה מאוד ונראית ככל הנראה כרכב תופת. פתחתי את הדלת של הנהג, דחפתי את הנהג החוצה ויחד איתו קפצנו מהרכב, קפצתי מהרכב כאשר אני מנטרל אותו.